Dictionary Object בסוויפט מחזיק באוסף של Key Value Pairs. ה-Keys לא יכולים לחזור על עצמם. כשאנחנו יוצרים משתנה שלתוכו תהיה השמה של Dictionary Object, בדרך אגב לא חייבים לקרוא למשתנה הזה בשם Dictionary, אפשר לקרוא לו גם בשם אחר, בואו נשנה את זה לסתם OB. הטייפ שאנחנו מציינים עבור אותו משתנה יהיה Dictionary, די גדול, ובסוגריים משולשות נציין את הטייפ של ה-Keys ואת הטייפ של ה-Values. את ה-Dictionary Object עצמו הכי קל יהיה ליצור בצורה הזו. בסוגריים מרובעות אני מציין את ה-Key בתוספת נקודותיים ומיד אחר כך את ה-Value של אותו Key. Keys לא יכולים לחזור על עצמם, וה-Type של ה-Keys וה-Type של ה-Value צריך להיות בהתאם למה שציינו כאן. אם אני אנסה בכל זאת ליצור Dictionary שיש בו Key שחוזר על עצמו, אם נריץ עכשיו את התוכנית, נוכל לראות שאנחנו מקבלים fatal error, dictionary literals contain duplicate keys, כלומר, keys לא יכולים לחזור על עצמם. כדי לקבל את הvalue של key מסוים, פשוט נרשום את השם של המשתנה שמחזיק בתוכו את ה-dictionary object, ו-dictionary בדומה ל-string ו-array בסוויפט הוא value type, ואנחנו מיד נסביר במה מדובר בווידאו נפרד. בסוגריים מרובעות נרשום את ה-key, וזאת תהיה הדרך לקבל את ה-value של אותו key שציינתי. למשל בדוגמה הזו אני מצפה בשורה הזו לקבל את ה-value של ה-key 1, 2, 3, 2, 3, והנה זה באמת ה-value. שימו לב שאת ה-value אנחנו מקבלים עטוף ב-optional object. אם אתם רוצים לעדכן את ה-value של key מסוים כך שהוא יהיה value אחר, אז הנה בדוגמה הזו אני פשוט מציין את ה-key בסוגריים מרובעות, ולפני כן את המשתנה שמחזיק את ה-dictionary object, ובצורה כזאת אני מעדכן את ה-value. במקרה הזה, בשורה הזאת אפשר לומר שה-value במבה יתופס את המקום של ה-value pulsa בתור ה-value של ה-key 234234, ופה אנחנו שולחים להדפסה את מה שמקבלים בחזרה כשפונים ל-OB בסוגריים מרובעות 234234, שזה בעצם optional object שעוטף בתוכו את ה-value. במקרה הזה שימו לב, אפשר לראות שה-value הוא במבה, זה בעצם עדכון, שורה הזאת בעצם עדכנה את ה-value של ה-key הזה. אם נשים את השורה הזאת בקומנט ונריץ את הקוד החדש, אז כמובן שבשורה הזאת נקבל optional object שעוטף בתוכו את הסטרינג פולסה, כפי שמופיע פה ביצירה של ה-dictionary object.